מי שלצערנו אינו נראה מוטרד הוא בשאר אסד. היום בתום התפילה במסגד בני נעשו לו חגיגה, נו, הכל מבוים. הוא יצא החוצה, וכל ההמונים קיבלו את פניו, כאילו, מה זה? והנה אסד מציג ביטחון עצמי שלווה הכל כלפי חוץ. של ההמון כולו. ומרוב קורת רוח הוא נוהג הפעם במכונית בעצמו. המשחקים שלהם. זה מראה איזה גלים יש מלמטה, זה הרי תוסס כמו שם רותח, מה? תראה. וואו, איזה בעיטות הם תוקעים לו לבסיס שזה, מהבולשת האיראנית, הם שונאים אותם. עכשיו הוא נזכר מועד ב' האובמה, הטמבל הזה, כן? אז שהיה ב-2009, בבחירות, שהוא זייף את הבחירות. אז אמרו להם, תעזרו לנו להתפטר, אז הצבועה הזאת עכשיו מדברת. אני מדבר צודק שזה הכל מזימה ציונית. נו, בוודאי. כמו הפחד של מיליונים. יש כאן גם פוליטיקה, אחד המשחדים לכאורה הוא מנכ"ל קדימה. של ברנו טגניה וגיא פלג. עכשיו אני רוצה לראות אותם בגבעה עם האף הארוך של הצבועה הזאת, כן? הוא נחשב לאיש החקירות המרכזי של רשות המיסים. הוא החתול ששומר על השומר. לה יש מונופול על הצדק. הפרשה אינה קשורה לתנועת קדימה. על היושר. מיסיס קלין, איך קורא לה אולמרט? מיסיס קלין. היא עם האף הארוך שלה, הוא עשתה בחיים שלה כלום. חתיכת חרא, אז לה יש מונופול על צדק ויושר. ניקיון כפיים. מה זה כפיים? אין שום עבירה. הוא שיתף פעולה עם המשטרה. נו אז מה? היועץ הכי תופן. אז מה? כן, בדיוק, צריך לשאול ההפך. לא מי גנב, אלא מי לא גנב. נו, מכירים את ישראל. פרופסור מאוניברסיטת תל אביב. נו, זה הרי לא מתקרב לשכל, זה פשוט, זה נורא. למה אתה יושב כאן? למה אני צריך לממן אותך בכלל? קח את הרגליים שלך, תעוף מכאן. משקיפים עצמאיים לשטחים כדי לוודא שישראל לא פוגעת בזכויות אדם. שליחת משקיפים עצמאיים, פיקוח על הצעות חוק גזעניות. דרישות של ישראלים בנסיעה הבאה של האיחוד האירופאי פולין. לך, תהיה, לא יודע, תהיה אזרח מצרים. זה עובר כל גבול, זה לא נורמלי. זה אנרכיה. עכשיו הוא מבקש למזי מדינה שאין בה משילות, אין בה משילות. כל אחד עושה מה שהוא רוצה. משתין לה בערך שהוא, יורק לה בערך שהוא שותה ממנו. בן אדם שהוא פרופסור מקבל ממוסד רשמי משכורת ויורק על המדינה הזאת. בוגד בה, מה יש לה? להטיל חרם על מדינת ישראל, נו? מה אתה חושב? מה תיתן להם? אנחנו בכלל, אין בעיה בכלל ערבית. בעיה פלסטינאית, זה שטויות, זה לא בעיה פלסטינאית. הערבים, העולם האסלאמי לא מקבל אותם פה במזרח התיכון, וזה לא שייך, וזה נכון גם לאבא שלי בשנות ה-30, היה נכון גם בזמנו. וכל זה בעיה פלסטינאית, זה סתם השתלה של איזה משהו, ליצור איזושהי בעיה כדי שיגידו שאנחנו כובשים ושאנחנו משתלטים עליהם, הכל חד טברטה. לא היה עם פלסטיני מעולם, גם בשנות ה-30 לא היה, קראו להם חורני. והם הנסיכו את העניין הזה של בעיה פלסטינאית כדי שזה ישמש להם תירוץ לערבים אחרים אכפת מהפלסטינאים, כמו דשלק דשתקה. תן להם את כל הגנה, נו יהיה פה שקט! כאן יצמחו לסערות, מה פתאום? הטיפשים האלה של היום שלא מבינים היסטוריה ולא מבינים את השורשים ואת הניצנים של הסכסוך הזה, לא מבינים במה מדובר כאן. אנחנו מבחינתם נטע זהב. ואתה יכול לשמוע את זה עם ההגדרות של החמאס והקיצונים שם, האחמדינג'אד. הם אומרים לך את האמת, בהפוך על הפוך. הם לא רוצים מישהו ציונית פה, זה הכל.